כן. תזיז אותי חייל שלי. תודה רבה. כן, אתה, מה הסורי שלך? הוא חייל פה חייל שלי. אבל אני רוצה לסמי אותי הביתה. אני רוצה להשיף מסה פה. לך, הנה. מסה, עוד מסה. סולי, המסה. יאללה, דולר. יאללה, דולר. וואו. אתה מנתיים עושה לי מסה. מוכנים? כן, תסתכלו. קודם כל ציפייה, שינוי מהירות יותר גדול או פחות? פחות. פחות, בוא נבדוק. אני רואה ציפייה, חכה. לא, לשינוי זה יותר גדול, אבל... זקי, עזוב. נו? עזוב! איזה... איזה שור. אני רוצה לקרוא עוד מסה. סולי, שב. בואו, לא סטארט. הוא מה? מה הבעיה? אחרי זה אני מרים את כל הכיתה, כולל הרב יעקב. אנחנו לומדים מציאות וזהו. בלי תיאוריות, בלי כלום. לא מבין. It's because he's a magoo. כן, בבקשה. כן, בבקשה. הוא שם לו מצה. בסדר, נו. Brian, zoomed in on Tolev's face. מצה. בקושי, אבל זז. רגע. Because it was really hard for Aril on the previous one. That little bit made a difference. That's really stupid. Yeah, you're gonna fall and break your head on the floor. It's a show. Okay, what's up? I need to take a cold core. No, this is what you want. Cold core. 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 Cold מה? נוסיף אחד לקודם. נה. עיקרון ברור, נכון? כן. בוא נחזור. תגידו בבקשה.